תמיד כדאי לבחון דרכים שונות לפתרון בעיה, והדבר נכון במיוחד כאשר מדובר בבעיות יחס. בדרך כלל אפשר לפתור בעיות יחס בדרכים שונות, והבחירה בדרך זו או אחרת תלויה בהעדפה אישית. בסרטון זה נראה דרך שונה לפתרון בעיית היחס הקלאסית, שאותה פתרנו בסרטון הקודם. כזכור, נתון יחס של 5:8 בין התפוחים לתפוזים. בכמות התחלתית של פירות. ויחס זה משתנה ל-1:4 כאשר לוקחים ממנה 15 תפוחים. כמה פירות נשארים? חישבנו ומצאנו שנשארים 50 פירות. ננסה לפתור את הבעיה. הפעם האחרונה פתרנו את הבעיה באופן תיאורטי. הפעם ננסה לפתור אותה בדרך פורמלית יותר. נציין ב-A את מספר ההתחלתי של התפוחים. וב-O את מספר התפוזים. מספר זה אינו משתנה במהלך פתרון הבעיה. ובכן, נתונים לנו A תפוחים ו-O תפוזים. מהו היחס בין A ל-O? היחס הוא, נרשום אותו, A חלקי O, apples חלקי oranges. רגע, נעתיק את מה שרשום כאן, נגלול את המסך כלפי מטה, ונעביר לכאן את השורות האלה. רגע, כך שיהיה לנו יותר מקום לכתוב. ובכן, העתקנו והעברנו, ואנחנו יכולים להמשיך. A הוא מספר ההתחלתי של תפוחים, ו-O הוא מספר התפוזים. נוכל אם כן לרשום את היחס, נרשום אותו בצבע אחר, בלבן. היחס בין התפוחים לבין התפוזים שווה ל-5:8. היחס הנתון. ידוע שהמספר ההתחלתי של תפוחים חלקי מספר התפוזים, או אם נשתמש במונח מדויק יותר, היחס ביניהם הוא 5:8. עתה אנו לוקחים 15 תפוחים, שאלה היא כמה תפוחים נשארים. נשארים A פחות 15 תפוחים. 15 תפוחים. נתון גם שהיחס בין התפוחים לתפוזים משתנה ליחס של 1:4. ובכן, היחס בין A פחות 15, המספר ההתחלתי של התפוחים פחות 15, למספר התפוזים שווה ל-1:4. ננסה לפתור את שתי המשוואות האלה. יש לנו שתי משוואות ושני נעלמים. בדרך כלל אנחנו לא משתמשים באלגברה באות O לציין משתנים או נעלמים, משום שהיא דומה בצורתה ל-0. נרשום את שתי המשוואות מחדש כאן. תחילה משוואת היחס המקורי בין התפוחים לתפוזים. A חלקי O שווה ל-5 חלקי 8. כאשר לוקחים 15 תפוחים, משתנה היחס, והיחס בין המספר החדש של תפוחים למספר התפוזים הוא 1/4. המשוואות מבטאות את הבעיה באופן אלגברי. נכפיל בהצלבה את שני אגפי המשוואה הראשונה, ונקבל את המשוואה 8A שווה 5O. זה אינו 0, מה שרשום כאן זה 5O. אנחנו יכולים גם לחסר 5O. 8A פחות 5O שווה 0. זו משוואה לינארית בשני נעלמים. אם נכפיל בהצלבה את שני אגפי המשוואה השנייה, נקבל 4A פחות 60, זו תוצאת הכפל של 4 ו-15. תוצאה זו שווה ל-1 כפול O, נרשום זאת 1O, זה לא 10, זה 1O. אז תפוז אחד, נחסר מכל אחד מהאגפים 1O, ונקבל את המשוואה 4A פחות 1O פחות 60 שווה ל-0. או אם נוסיף 60 לשני האגפים, נקבל 4A פחות 1O שווה 60. כפי שאתם רואים, אלה שתי משוואות לינאריות. זו משוואה אחת וזו השנייה. ויש לנו שני נעלמים, הנעלם A והנעלם O. היה עדיף לכנות את הנעלמים X ו-Y. כדי למנוע בלבול בין ה-O ל-0. זה O. טוב, אתם ודאי מבינים למה הכוונה. ובכן, איך נפתור את המשוואות האלה? נוכל להכפיל אחת מהמשוואות במקדם המתאים, ואז להוסיף או לחסר את המשוואות כדי להיפטר מאחד משני המשתנים. נכפיל את המשוואה השנייה במינוס 2, ונקבל מינוס 8A ועוד 2O שווה מינוס 120. מינוס 8A ויש לנו 8A. פשוט הכפלנו את המשוואה הזאת במינוס 2. עתה נחבר את שתי המשוואות. המשוואה הראשונה היא 8A מינוס 5O שווה 0.
נוסיף אותה למשוואה השנייה. שני האיברים הראשונים מצטמצמים ל-0a. מינוס 5o ועוד 2o שווה מינוס 3o. שווה מינוס 120. ואנחנו קובלים את המשוואה 0 ועוד מינוס 3o שווה ל-120. נחלק את שני האגפים במינוס 3. אפשר להתעלם מה-0. ומספר התפוזים הוא אם כן 40. זה המספר ההתחלתי והסופי. הוא אינו משתנה. O שווה ל-40. מה מספר התפוחים? נוכל להציב את מספר התפוזים בכל אחת מהמשוואות האלה. נציב את מספר התפוזים במשוואה הזו. ובכן 8 כפול מספר התפוחים שווה ל-5 כפול מספר התפוזים. כלומר ל-5 כפול 40. נחשב 8 כפול מספר התפוחים שווה ל-200. מספר התפוחים שווה ל-200 חלקי 8 שווה 100 חלקי 4 שווה ל-25. התוצאה היא 25. נזכר מה הם A ו-O. O הוא מספר התפוזים לאורך כל הבעיה. Oranges. A הוא המספר ההתחלתי של תפוחים. Apples. אלה הנתונים ההתחלתיים. בתחילה יש לנו 25 תפוחים ו-40 תפוזים. כלומר, המספר ההתחלתי של פירות הוא 65. אם לוקחים 15 פירות, נשארים עם 50 פירות. זו בדיוק התוצאה שקיבלנו כאשר פתרנו את הבעיה בדרך האחרת. שתי הדרכים מובילות לתוצאה זהה. אם תרצו לדעת מהו מספר הסופי של תפוחים, תוכלו לחשב אותו. המספר ההתחלתי הוא 25, נחסר מספר זה 15, ונקבל 10 תפוחים. בתחילה היה לנו 25 תפוחים ו-40 תפוזים. בסך הכל 65 פירות, בסוף נשארו 10 תפוחים ו-40 תפוזים, בסך הכל 50 פירות. בכל אחת מהדרכים אפשר להגיע לפתרון הבעיה.